שאלה ששואלים, עצות, איך בונים את השלום בית ואת הקשר בין הבעל והאישה? באמת, הנושא הזה של בניית הקשר, זה אחד הסוגיות החשובות, העמוקות והיסודיות ביותר בחיי האדם. כי בטבע הדברים, הקשר יכול להיות, וזה קורה הרבה פעמים, שהוא נפגע עם הזמן. מה אנחנו עושים כדי לבנות את הקשר? אני אספר לכם מעשה ששמעתי, וגם אחד מהצדיקים הגדולים, רב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, שבעבר זכיתי להיות הרבה פעמים אצלו, ורב חיים קניבסקי, שכולנו יודעים, כולו היה תורה, היה מקפיד כל יום, כל יום היה לו זמן, בין 20 דקות לחצי שעה, שהוא היה יושב אך ורק עם הרבנית. זה היה זמן איכות של שניהם. בדרך כלל זה היה בארוחת ערב או באיזה זמן אחר של היום. לכן מאוד טוב שבני זוג ימצאו במשך השבוע זמן שהם רק נמצאים לבד. למשל, דוגמה, אפשר לקבוע שפעם בשבוע הולכים לטייל ביחד. כל זוג וזוג לפי מה שהם אוהבים. או קביעות של סעודה ביחד, פעם ביום, פעם ביומיים. מאוד חשוב, כי בתרדות החיים, אז הרבה פעמים אנחנו לא שמים לב שאין לנו זמן להיות, לשבת ולדבר עם האישה, או לטייל איתה, או להיות איתה. חשוב מאוד שיהיה זמן קבוע במשך השבוע, שאנחנו נמצאים רק עם האישה, כמו שאמרנו, כל בני זוג לפי מה שליבם נוטה, אם זה טיול, אם זה ארוחה, אם זה שיחה, לא משנה, העיקר שיהיה זמן איכות להיות ביחד. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.